יושב אחרי כל כך הרבה שנים ומסתכל על התמונות ואומר, זה עדיין לא זה. ואז חבר טוב המליץ, אתה צריך לפגוש את אלדד והוא יהפוך לך את הראש. והגעתי לקורס, והוא הפך לי את הראש, ופתאום מסתכלים על דברים אחרת. מספיק מצלמה אחת ומספיק עדשה אחת, ואתה ממוקד ואתה יודע מה אתה רוצה לעשות ומה אתה רוצה להביא, ובסופו של דבר אתה גם מצליח להביא את זה. זה מה קיבלתי מהקורס, כל מה שרציתי ויותר. הכי חשוב זה לנסות דברים שלא ניסיתי מקודם, היציאה החוצה עם מצלמה, להדביק אותה על פרצוף של אנשים, שכל כך פחדתי בזה עד עכשיו, כאילו לחטוף מכות יום אחד, ופתאום אני מגלה אנשים רודפים אחריי, בוא תצלם אותי, בוא תצלם אותי. היה בשבילי איור לא קטן בצילום שלי, וזה לא קל לנער, אחרי שאתה מצלם כל כך הרבה שנים, אתה כבר מקובע בתוך המערכת שלך. הוציא אותך מאזור הנוחות שלך, זה לא פשוט, וזה הצליח. יצאתי מאזור הנוחות הזה. אני נמצא היום באזורים שלא העזתי מקודם להגיע אליהם. הדבר הכי גדול שיוצאתי מהקורס.